בברכת יוצר המאורות אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא על האור. הקדוש ברוך הוא הביא שמש, ירח, כוכבים. אבל אם נשים לב, התודה היא לא רק על השמש והירח, על הכל. עושה שלום בורא את הכל, על כל שבח מעשה ידיך. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל הבריאה כולה. כשהמלאכים אומרים קדוש, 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 יש צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אומרים תודה לך אלוקים שבראת את העולם, שבראת את האנשים, את העצים, את הים, הכל. תודה על הכל. ובכל אתה נמצא. ככה גם אנחנו, כשאנחנו חוזרים ואומרים קדושה כמו המלאכים, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הכל, על כל הבריאה. כמה טוב השם, איזה בריאה יפה בראת. כן, מלוא כל הארץ, גם אנחנו אומרים. ולכן גם בקדושת ובא לציון, אנחנו אומרים, האור של הקדוש ברוך הוא מתמלא עלינו, תלמד אותנו, אכן לבבם אליך, אבל בסוף אנחנו אומרים, אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים אדוני. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין ש... למרות שאנחנו אומרים יוצר המאורות במבט שטחי, אנחנו עלולים לחשוב שהם אומרים תודה רק על המאורות, זה לא ככה. זה על כל הבריאה כולה. צריך לשים לב. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.